שלום חברים, מה קורה? היום לא עשיתי לכם את זה בחיים. אני אעשה פקים ביחד. אני אעשה גם את כל המשחקים שאני מעלה בהם כאלו וכאלו. אעשה סידר כולם וזה אני עושה נמשיך בזה אני אמשיך ואז נעבור פשוט לבא. הבנתם? חשבתי על זה בלילה, אז חשבתי טוב, הסכמתי לזה, שמי לא עשית את זה, חשבתי שזה יהיה כיף, כמה שידבר אחד. אוקיי, אם מדברים על זה, אני אשמח, אני לא יודעת, זה העולם הזה, נראה לי לא עשיתי רבות וזה. זה עולם שהיינו בעולם כזה, ליווה אותו. אם תראו את הסדר הזה, אני אעשה עוד פרקים לזה. ואם אתם לא תאהבו, אם תגידו שאתם לא אוהבים, אני אמחוק את זה. רק פשוט את הסדר. זה למעקב לבד. נו כבר שזה ידעתי. יופי. זה מסתמן הכל טוב. ויפה פה. נראה לי שאני אתחיל לעזוב את האי הזה. גם אתם? חושבים ככה. אני היום אעזוב את האי. בגלל שזה כאילו טוב כל כך. אנחנו חושבים אי חדש. אי יותר טוב. בואו נמשים את זה ככה, איך בונים